In the spring of AD 66, Josephus ben Mattatyahu witnessed one of the greatest rebellions in the history of the Roman Empire. This film is based on his written account of those events. The rebellion began because of the Roman governor of Judea, what's now modern-day Israel. The Jews hated him for his corruption, embezzlement, and extortionate taxes. You think I'm going to stand here and be shouted at by this rabble? התחלנו. היי אורני, אל תתגעגעי, אנחנו לא נתגעגע, לא מתגעגעים. תבלי, תראי, תחווי, תחזרי בשמחה, מחכים לך. היי רנצ'י, תעשה חיים, מתגעגעים אליך כבר. היי ליני, עוטפים אותך, מנשקים אותך, תהני. היי בובה. תעשי חיים. היי גלעד, אנחנו מאוד מתגעגעים, תעשה חיים, תחזור בשלום. היי נועה, מתגעגעים אלייך לא להשתולל יותר מדי, ותהני. היי ירדנה, מה שלומך? אצלנו הכל על הכיפק, תהני, תמצי, אל תתגעגעי. היי נולי, אני מקווה שבזמן הזה כבר כולם יודעים שהשם שלך זה נולי ולא רק דביר, ואני סולחת לך שלא עזרתי לי בניקיון לפני פסח. שלום הודיה, אנחנו מאוד מתגעגעים. תמשיכי לעשות חיים, תשלחי תמונות, סרטונים, תעשי חיים משוגעים. ביי. היי מורן, אנחנו מקווים שאתה עושה חיים, תשמור על עצמך, אוהבים ומתגעגעים, אבא, אמא ואחותך התאומה. היי מתוק. היי נעמה, תעשי חיים, תחזרי בשלום ותתקשרי. תגיד משהו. היי בר, את נהנית, כיף לך. מה את אומרת? אבא מדבר ולא אני, זה סים. היי יובי, מתגעגעים, תחזרי בשלום ותמשיכי ליהנות עד הסוף. היי אלעד, בטוח שיש לך חוויה מרתקת, שאתה נהנה מהסובבים אותך והם נהנים ממך. אנחנו מחכים לך בבית, תבוא, תעשות איתנו את הפסח, תשוב לשלום. נמרודי, אנחנו יודעים שאתה תותח גם בצד השני של העולם, אז ספר לנו חוויות בבית. ביי. היי רויטל, אנחנו מתגעגעים אלייך, תחזרי בשלום, תעשי חיים ותהני מכל רגע. אבישייקי, מה העניינים חמוד? אל תאכל יותר מדי, שלא תשמין. להתראות חמוד, ביי. גם אבא רוצה לדבר. אחר כך? ריבת מחר. דורון יגיד. חברים, מיכאל שלי, אני אוהבת אותך, מתגעגעת, תעשה חיים משוגעים, נשיקות. סיגל, אין ברירה. אנחנו רוצים לעשות כינוע. סיגל, מחכים לך, מחכים לך. כן, זהו, נגמר. רק דורון חסר. אני יכולה להגיד לך? ברור. לא שמעתי ממנו. היי, אלוש. אוהבים אותך, מתגעגעים, תהני. הוא חיכה לסיגל. לא רוצה להבין. אני אגיד שניני ואופיר ועומר ודין. תחזרו כבר, אני לא יכולה ככה שבועיים בלי שני, זה קשה לי. רגע, אחרון. הפסקות הסיגריה שלך. כן, משפחת מנו. אפילו אני לא עשיתי הפסקת. אין בעיה, יעקבו את כל הסרט. ברק, חיכו רק לי. שלום. תחגוג בכיף את יום הולדת 16, תחגוג אותו בחו"ל, ותחזור לנו גדול יותר, מזל טוב. מתגעגעים. ביי!